כל השנה. יאיר לפיד אמר, קראתי עכשיו בוויינט, הוא טען ששלי יחימוביץ' מסתירה דעות שמאל, שהיא רוצה לראות מרכז. ויאיר לפיד קורא לעצמו מרכז. והוא עכשיו יצא בבוקר בהתקפה נגד נתניהו, למה השארת 300 יחידות דיור ליד מעלה אדומים. עכשיו כל אחד קורא לעצמו מרכז. 1,000, לא 300, 1,000. 3,000. 3,000, כן. קיצור, כל אחד אומר היום שהוא מרכז. כל השמאל מרכז. אני מבולבל ואני לא יודע מה זה מרכז. אתה שואל אותי? אתה יודע מה זה? לא, אין מרכז, אין שמאל ואין ימין. יש אנשים עם אגו טריפ, שאפתנים, שימכרו כל דבר בר מחירה, תמורת הכיסא והמספר אחד. יאיר לפיד הוא לא שמאל ולא מרכז ולא ימין. האמת שעד היום לא הצלחתי לתהות מה הוא רוצה בעצם. להפריח 4 סיסמאות שהוא רוצה שינוי, הוא רוצה שהשיטה הקודמת לא טובה, אז זה כולם אומרים. שלי יחימוביץ' מפחדת מהמילה שמאל כי היא רוצה מצביעי מרכז. המרכז מפחד שאומרים שהוא מרכז שמאל, כי הוא מפחד שיזהו אותו עם קצת שמאל. הימין מפחד... חכה, אני הולך איתך הלאה. הימין אומר שהוא ימין מרכז, בכדי שלא יזהו אותו עם הימין העזוי. לכן אני אומר לך שהאנשים היחידים האמיתיים שלא מתכחשים למה זה, מה שהם, הם השלישייה המופלאה, חבר הכנסת בן ארי, איתן בן גביר וברוך מרזל, שאומרים בדיוק מה שהם. לא ימינה, לא שמאלה, לא מרכז, לא קיצוני, לא מרכזי, לא בשמיים. הם אומרים מה שהם, אבל הם אומרים את מה שהם. הם לא משחקים בקקי. כל שאר המפלגות משחקות בקקי. ש"ס קוראת לעצמה מפלגה חברתית. זאת מפלגה חברתית. היא מקדמת חינוך, תרבות. אבל הם קוראים לעצמם חברתית. יש שם איזה 200-300 אנשים שקשורים לצמרת שהם עמידים עד עשירים, וכל השאר תפרנים. אז הם חברתיים? מה הם עשו כל השנים? כולם שקרנים, חוץ מהשלישייה הזאת. אבל אני עדיין לא יודע מה זה מרכז. צריך להסביר לי מה זה מרכז. אבל אף אחד לא יסביר לך מה זה מרכז, כי אין דבר כזה. פשוט פתטי כל העניין שהולך.